גן, אני מביא את הרשת. יואו, מה זה היה, אלוהים? אדי, הוא ענק, אדי. פית זונו, משפריץ על הזולות. מפריץ על הזולות, יש שרום אותו. שלום לך. אחי, עוד שנייה ברח, יש לך מזל. זה את הכרס. הוא מתסקס. יואו. שברת לי את הרגל. חכה, אתה על זה, רשת. אתה יודע מהווידאו? כן. רגע, תעשה תמונה אצלי.